מע"ט ל"ג סעיף ח' בסעיף ח' השולחון אורך עוסק בעניין חמץ שנפלה עליו מפולת. נקרא את דברי השולחון אורך בפנים. אומר השולחן ערוך כותל שנשתמש בו חמץ בחורים ונפל ונעשה גל. המשנה בואה מסביר שמדובר כאן בכותל שיש בו חורים שרגילים במשך השנה להשתמש שם לחמץ. אבל הוא לא יודע בוודאות שיש שם חמץ. רגילים להשתמש שם לחמץ אבל לא מדובר באופן שהוא יודע שיש שם חמץ. אותו כותל נפל, ונעשה גל של אבנים. השאלה היא האם הוא צריך לבדוק את החמץ שבאותו גל, אומר השולחן ערוך, אפילו אינו גבוה שלושה טפחים כדי חפיסת הכלב. אפילו אם מדובר באופן כזה שהגל גובהו פחות משלושה טפחים, כך שכאשר הכלב מריח שם דבר מאכל, כאשר הכלב מריח שם את החמץ, הוא עלול לגלות את הגל ולהוציא משם את החמץ. בכל זאת הדין הוא, אין צריך לבדוק תחתיו. גם באופן שגובה הגל פחות משלושה טפחים, לא צריך לבדוק את החמץ שנמצא שם. ולמה? מסביר השולחן הערוך כיוון שיש בו סכנת הקרב שמצויים בגלים. בגלים מצויים הקרבים. חי שינן, שמאחר שישלים בדיקתו, שאינו עוסק במצווה, יחפש אחר מחט שנאבדה לו ויבוא לידי סכנה. חוששים. שאם הוא יהיה חייב בבדיקת חמץ, הוא יבדוק חמץ בתוך אותם אבנים. ואז, שמאחרי שהוא יסיים את בדיקת החמץ, הוא יחפש אחרי מחט שנאבדה לו שם. ואז הוא יבוא לידי סכנה, כי יש הרי עקרבים באותם גלים. למה צריך להגיע לכל האריכות הזאת, שמאחר שהוא יסיים את הבדיקה, הוא יחפש אחרי מחט שנעבדה לו, ואז הוא יבוא לידי סכנה? התשובה היא, כפי אשר מתבהר בתוך דברי המשנה ברורה, עצם בדיקת החמץ שהוא בודק באותו גל, גם אם עקרבים מצויים בגלים, לא חוששים שמא הוא יסתכן מהם. ולמה? כי שלוחי מצווה אינם נזוקים. החשש הוא רק הוא יחפש אחרי מחט שנאבדה לו. אם בשעת בדיקת החמץ הוא יחפש אחרי מחט שנאבדה לו, הוא גם לא ינזק. כי שלוחי מצווה אינם נזוקים כל עוד שהם עסוקים במצווה. החשש הוא שמאחרי שהוא יסיים את בדיקת החמץ, הוא כבר לא עסוק במצווה. ועכשיו הוא יתחיל לחפש אחרי מחט, ואז הוא עלול להסתכן מהקרבים שמצויים שם. אז לכן מהאיטה מחזל פטרו אותו מבדיקת חמץ. אף על פי שהגובה של הגל הוא פחות משלושה טפחים, אם הכלב יריח שם, הוא עלול לגלות את האבנים האלה ולהוציא משם את החמץ. בכל זאת, פטרו אותו מבדיקת חמץ, שלבו... שלא יבוא לידי סכנה. ממשיך השולחן ערוך ואומר, והנה מילה בסתם. כל זה מה שלמדנו שהוא פטור מבדיקת חמץ אפילו כשגובה הגל פחות משלושה טפחים זה רק בסתם דהיינו באופן כזה שהוא לא יודע בוודאות שיש שם חמץ אבל בידוע שיש תחתיו חמץ אם ידוע שבאותו גל יש חמץ אם אין עליו גובה שלושה טפחים צריך להוציאו משם במורה וחצינה בניין שאין בו סכנה אם גובה הגל פחות משלושה טפחים צריך להוציא משם את החמץ. איך הוא יוציא את החמץ? הרי הוא מסתכן מהקרבים. יוציא את החמץ במורה וחצי, הנה, על ידי כלי חפירה, באופן שהוא לא יסתכן מהקרבים. אבל אם הגל שנפל, אם גובה הגל שנמצא על גבי החמץ, גובהו יותר משלושה טפחים, באופן כזה, אם יש עליו גובה שלושה טפחים, מבטלו בליבו ודיו. המשנה ברורה אומר שבאופן כזה החמץ נחשב כמו שהוא מבואר. כמו חמץ שנפלה עליו מפולת, ולא צריך גם לבטל את החמץ הזה, כי החמץ נחשב כמו שהוא מבואר. מה שצריך לבטל אותו, מה שהשולחן הוא ערוך או מה שצריך לבטל אותו, זה רק מדי רבונון שמא הגל יתגלה. אבל כל עוד שהוא מבואר, כל עוד שהגל עליו, הוא מבואר גם מדוי רייסה וגם מדי רבונון. אני אקרא דברי המשנה ברורה. מבטלו בליבו, והביטול הוא מדרבנן, שמא יפקח הגל במועד ויעבור על בלירוה, אבל מדי רייסא אינו עובר כלל. ויש אומרים, דמדי רייסא מחויב לבטלו, דאם לא כן, אף על פי שאין דעתו כלל לפקח הגל במועד, עובר משום לא יימצא, ולדידו, אם לא ביטלו עד לאחר זמן איסורו, חייב לפקח הגל לבערו, כיוון שאינו ברשותו לבטלו. יש כאלה שאומרים ש... חמץ שמוסתר תחת הריסות הגל, עוברים על כך בשום לא ימוצא, ולכן צריך לבטל אותו. בדיקת חמץ חז"ל לא חייבו, אבל צריך לבטל את החמץ. אם הוא לא ביטל אותו עד זמן איסורי, דהיינו עד זמן, עד תוך פסח שכבר אי אפשר לבטל, הוא צריך לבדוק שם את החמץ, כדי שלא יעבור על זה על בלימוצא. איך הוא יבדוק בכלי חפירה? באופן שהוא לא יסתכן. אלא אם כן, מדובר באופן שנפל גל גדול על גבי אותו חמץ. אני אקרא דברי המשנה ברורה, אכן, אם נפל עליו גל גדול שאי אפשר לפקח, והוא אבוד ממנו מכל אדם, לכולי על ממותר, דלא יקרינן בישר חור. דהיינו, חמץ שנפל עליו גל, עם עד שלושה טפחים, עם גובה הגל עד שלושה טפחים, אם לא ידוע שיש שם חמץ, הוא פטור בכלל מבדיקת חמץ משום סכנת הקרבים. אם ידוע שיש שם חמץ, הוא צריך לפנות את הגל ולהוציא את החמץ. אם גובה הגל למעלה משלושה טפחים, אף על פי שהוא יודע שיש שם חמץ, מבטלו בליבו. הביטול הזה, יש אומרים שהוא רק מדרבון אנשי מעגל להתפכח, ויש אומרים שהוא מדרבון משום שהוא עובר בלא אימוצי. נפקמיניה שאם הוא לא ביטל עד החג, באופן כזה שהוא כבר לא יכול לבטל, הוא צריך לפנות את הגל ולהוציא משם את החמץ ולבער אותו. אלא אם כן מדובר בגל גדול מאוד, שהחמץ שבתוכו אבודו ממנו מכל אודום, שאז הוא גם לא צריך בכל מקרה לבטל אותו מדוי רייס. כי החמץ נחשב כמו שהוא מבואר. מרתף שמסדרים בו שורות של חביות זו אצל זו, עד שנתמלא כולו. מרתף, מרתף של חביות. מסדרים שורה ראשונה על פני כל רוחב המרתף. שורה שנייה מעליה, שורה שלישית מעליה, עד התקרה. כמה שורות במרתף הוא צריך לבדוק. אומר השולחן ערוך, אין צריך לבדוק אלא שורה העליונה, ואחרת למטה ממנה. דהיינו שורה על פני כל רוחב המרתף, ולא על כל שטח המרתף, אלא העליונה רואה את הקורה ואת הפתח, ואחרת למטה ממנה. דהיינו, לפי מה שמסביר המשנה בור צריך לבדוק שתי שורות בלבד. את השורה העליונה החיצונה ואת השורה שמתחתיה, לא יותר, לא על פני כל רוחב המרתף, אלא רק למעלה, השורה העליונה שלמעלה והשורה שמתחתיה, רק אותם הוא צריך לבדוק ולא יותר מכך. כי לשם כנראה חוששים שמא הגיע החמץ, אבל לא החביות שנמצאים עמוק יותר, שבהם לא חוששים שמא בא חמץ.